שר המשפטים, אמיר אוחנה, בוקר טוב לך, אדוני. בוקר אותי לך, שלום. יש משבר פוליטי, אבל יש גם משבר רפואי, אז בוא נתחיל מזה. אתה גם חבר קבינט, ומן הסתם מתעדכן. עד כמה אנחנו במצב חמור, נכון, לעכשיו, ממה שאתה יודע? מצב הוא מצב חירום בינלאומי. אתמול המגפה הזאת הוכרזה כפנדמיה, כמגפה עולמית. כמו שאתה רואה, יש מדינות רבות שאילו יכלו, היו חוזרות אחורה, ליישם את המדיניות הישראלית, כדי למנוע את ההתפשטות של המחלה אצל האזרחים שלהם. איטליה היא אחת מהם, אבל באמת המדיניות הזאת, ברוך השם, טפו טפו בישראל, היא מדיניות מחמירה שמוכיחה את עצמה. אנחנו עדיין... עדיין יש איזו תחושה כאילו לא עשינו מספיק בדיקות ביחס לעולם, ולא לא צמצמנו מספיק מהר. מקום שלישי בעולם, כן. בבדיקות. אז אנחנו לא מקום ראשון, נכון. אפשר להגיד למה אנחנו לא מקום ראשון, ואז יגידו, יש להם יכולת ייצור של החומרים שעושים את הבדיקות. לנו אין, אבל אנחנו מקום שלישי בעולם. אז בוודאי אנחנו בצמרת, כל העולם רואה ומעריך מאוד את המדיניות הזאת שמוביל אותה ראש הממשלה נתניהו, ולצערי יש בצד אחר שעוסקים בפוליטיקה. אבל השר אוחנה, אני רוצה לשאול אותך, למה רוב הפעולות שעושים פה זה בעצם לסמוך על הציבור? למה לא להתחיל למשל בדיקות בתוך הקהילה או דברים שמיושמים כבר בחלק מהמדינות בעולם? קודם כל נגעת בנקודה חשובה, הציבור הישראלי, וצריך להגיד את זה, מאוד מאוד אחראי. כלומר, בניגוד לתדמית שלפעמים יש, הישראלים הם מושמעים. מי שאמור להיות בהסגר, נמצא בהסגר, בדרך כלל, ברוב המקרים. וזה מה שבין היתר עוזר לנו לשמור על ההתפשטות באופן מאוד מצומצם. אנחנו כרגע פועלים כדי להכניס לישראל כמה שיותר ערכות בדיקה, חומרים שאי אפשר לעשות את הבדיקות באופן יותר מקיף. היום לא כל אחד שרוצה להיבדק לקורונה יכול, כי המלאי מוגבל. אלא רק מי שעונה על תסמינים, פלוס התנהגות, וזה... אני מקווה שישתנה, ברגע שנצליח להביא די ערכות. אבל אתה יכול להבין שיש כרגע בעיה עולמית בעניין הזה. השאלה היא אם השאיפה באמת לבדוק כל מי שלא מרגיש טוב, ולא רק מי שמפתח... אילו יכולנו, אילו המלאי היה בלתי מוגבל, אז כל מי שיש לו שפעת היה נבדק. זה היה יכול לעזור, אבל המלאי כאמור מוגבל, אנחנו פועלים כדי להרחיב. אדוני השר, אתה יודע, עזוב עכשיו בדיקות, אני מבין שזה עולה הרבה, ייקח זמן וכו', אבל למה למשל התכנסויות? אמרתם 5,000, אחרי זה 2,000, ותוך יום ל-100. למה אי אפשר להתחיל מראש? עם מכה חריפה, ולהגיד, אנחנו מבודדים עכשיו את האירועים האלה, ולא מתכנסים. אז מטבע הדברים פועלים בצורה מדורגת, ותמיד... למה אבל? ותמיד, כי המדיניות היא לא לקבוע גזירות... אבל ערב אחד מתכנסים מסיבת עיתונים, אומרים 2,000, אחרי זה אומרים 100, למחרת היום. אז מה ההבדל? איזה מדיניות השתנתה ביום אחד? בכל העולם, וישראל לא יוצא דופן בעניין הזה, אתה מגיב בהתאם להתפתחויות. כשהיו בישראל על כף יד אחת חולים מאובחנים, אז לא היה צורך לנקוט באמצעים כל כך דרסטיים. היום אנחנו כבר עברנו את המאה או שאנחנו מתקרבים למאה? עברנו את המאה. עברנו את המאה. אז אתה מבין שהמדיניות, ככל שההתפשטות גדולה יותר, המדיניות חייבת להיות מחמירה יותר כדי לצמצם את ההתפשטות, ובמידת האפשר גם להכיל אותה. אגב, שולחים כל כך הרבה אנשים לבידוד, יש בכלל אמצעי אכיפה איך להתמודד עם מי שמפר אותו? שאלה טובה, אנחנו כרגע עובדים בדיוק במישור הזה של האכיפה, גם מבחינת אמצעים, גם מבחינת כוח אדם, גם מבחינת יכולות. ברוך השם, כרגע האזרחים נוהגים באופן אחראי, הם מושמעים. אבל תאכפו את לוקחים, הבידוד, אתם רוצים לאכוף את... אנחנו לוקחים בחשבון אפשרות שאנשים יפרו את הבידוד. אני אגב, כשר משפטים, אתמול נתתי הוראת שעה, המועדים של, של רעיונות הקבלה להתמחות, שהם מצומצמים ותחומים למספר ימים, היו אמורים לקרות ממש בקרוב. דחינו את זה לחודש יוני. בתי ספר, אוניברסיטאות, מכללות, גני ילדים, אתה חושב שצריך לסגור אותם? כרגע, כל הנושא של מערכת החינוך הוא ללא שינוי, אבל בוחנים את הנושא הזה. אני כמובן לא אחראי על מערכת החינוך, אבל בהחלט בוחנים את הנושא הזה מקרוב. יכול להיות שבהמשך יהיו שינויים. כרגע אנחנו ממשיכים ללא שינויים. טוב, בוא נעבור לפוליטיקה קצת, בכל זאת עוד פלונטר ועוד משבר, בטח בימים כאלה. לא הגיע הזמן לקרוא לאחדות, לא הגיע הזמן להגיד, לשים בצד את כל הפוליטיקה הקטנה ולהגיד, רבותיי, זה הזמן להרכיב ממשלה יציבה ולפעול כדי לטפל בבעיות המרכזיות. אני אגיד לך מה הציפייה שלי. הציפייה שלי היא שמלאכת הרכבת הממשלה תוטל על נתניהו, שהוא בא לסיכויים הרבים ביותר, בעיניי לפחות. אמרו לנו שאם הוא יקבל מנדט אחד יותר, אז הוא יישאר, אז הוא קיבל לא אחד ולא שניים, שלושה מנדטים יותר, המספר הגבוה ביותר של ישראלים, נומינלית, כן, שהצביע עבור איזושהי מפלגה באיזושהי מערכת בחירות, זה הפעם עבור הליכוד. לאחר שזה יקרה, אני מאמין שהוא יקרא אליו את כל המפלגות שאינן חותרות תחת קיומה של מדינת ישראל, קרי ללא המשותפת, ממשלה משותפת ללא המשותפת. לא, אבל המשותפת היא חלק מהמשחק בכנסת, ואם אני מחשבת את כל האצבעות, הסיכוי שגנץ מקבל יותר ממליצים הוא גבוה. אני לא חושב, אחרי ששמענו את אורלי לוי, ואני גם בטוח שיהיו בעלי מצפון נוספים
את מכירים את השמות, שבת... על ההמלצה היא ראש המפלגה ממליץ, ולא... לא נכון, לא נכון, לא נכון. כל חק יכול לבוא ולהגיד, אני לא מקבל את ההמלצה של ראש המפלגה, כל חק הוא עצמאי, בכל... נכון שבדרך כלל הולכים לפי הסיעות ולפי המפלגות, אבל אם מישהו מחליט שמצפונו לא מאפשר לו, זה יכול... אבל אומר על ידי לעמיתנו ברשת בית נדמה לי, ממשלת חירום לאומית, זה הצורך עכשיו, לא להתחיל להתעסק, אפשר... אם גנץ ונתניהו יכנסו באותו חדר, יכול להיות שהם יכולים להגיע להבנות. בלי עכשיו גושים ובלוקים ועניינים. פשוט להגיע לממשלת אחדות. עטילה, אני מסכים מה שאמרתי הוא שאני... אבל אתם לא קוראים לזה, אתם לא מסוגלים להגיד את המילה אחדות אפילו. כרגע אין טעם לקרוא למשהו כשהמלאכה לא הוטלה על ראש הממשלה. ברגע שהיא תוטל עליו, אז כפי שאמרתי, הוא יקרא אליו לכל המפלגות שאינן חותרות תחת קיומה של ישראל, וננסה למצוא את המשותף שהוא, אתה יודע, רב הרבה הרבה יותר מאשר המשפט. השאלה האם אתם באים לדבר הזה בנפש חפצה, כי בימים האחרונים נדמה שאתם עסוקים קצת בפנקסנות ואומרים, אז היה מתווה נדיב, היום לאור התוצאה, המתווה צריך להיות אחר. אני אגיד לך את האמת, אני אמרתי כרגע כאן איך אני חושב שנקודת התחלה צריכה לראות. אין לי שום מושג איך צריכה לראות נקודת הסיום. אם תשאלי אותי, אז אני אגיד לך, תראי, מה שהם לא קיבלו עם 65 מנדטים, הם כנראה לא יקבלו עם 62 מנדטים. אז גם הם צריכים להיות על הקרקע ולהבין שהם כבר לא המפלגה הגדולה ביותר, אנחנו המפלגה הגדולה ביותר, ויש לזה משמעויות, אבל הנכונות קיימת. כלומר, אם רצון טוב, בעיניי זה גם אפשרי ליישום, ואני מקווה שכך יהיה. אגב, יפתיע אותך אם בכל זאת, ולמרות כל מה שאנחנו רואים עכשיו, בסופו של דבר נסיים פה עם ממשלת מיעוט בעוד שלושה שבועות? יפתיע אותי מאוד, יפתיע אותי מאוד. אני רואה את זה, את הפגישה אתמול, ראיתם את הפגישה אתמול עם ה... המרחק הגדול לדעתי לא היה בגלל הקורונה, לא רצו פשוט עוד תמונה שתצא החוצה ותראה נציגי בלד, יושבים נציגי כחול לבן, שהתחייבו חזור ושנו, כן? כמו שאמרת קודם, 62, זה עדיין 62, זה עדיין 62 מנדטים, שומעים לא נתניהו. אבל אני לא רואה אותם. בפוליטיקה מרכיבים כל מיני, נכון, אתה תגיד, הם שיקרו, הבטיחו. כולם משקרים. עזוב, אני לא רואה את זה קורה. גם המועמד שלכם לא בדיוק אומר. אני לא רואה את זה קורה. אגב, למה אתה סופר 62? אורלי לוי הרי הצהירה שלא תן לזה לקרות, אז זה כבר 60. לא, אתה ציינת 62. אתה הזכרת את המספר הזה. התחלתי, נכון. זה כבר לא 62. אני מאמין שזה גם לא יהיה 61. אני מאמין שלא יהיה רוב שיאפשר הקמה שנשענת על הקולות של תומכי טרור. עכשיו, זה לא סיסמה, זה לא פרזה. כשאיימן עוד מהלל ומשבח את נסראללה, אוקיי? ראש ארגון החיזבאללה. וכשאחמד טיבי נושא את נאום השהידים, וכש... אבל הם לא היו בממשלה, זה לא, לא, אבל... לא בקבינט, לא זה, בישיבת זה, זה ולא בוועדה. עטילה, אנחנו לא אמרנו אף פעם, גם לא לפני הבחירות, שטיבי יהיה שר ביטחון. אמרנו שהם מתכננים להקים ממשלה שנסמכת על קולותיהם של אחמד טיבי. עכשיו תחשוב, כשאתה כראש ממשלה או כשר ביטחון, צריך להחליט על פעולות, לתקוף בעזה, לתקוף בסוריה, לתקוף בלבנון, אתה לוקח ברשבון שהממשלה שיכולה ליפול, כי בצד השני יש מי שמטיל וטו, אומר לך מה פתאום, אני מפיל לך את הממשלה. זה דבר שלא יכול לתת, זה לא צריך להיות במסגרת השיקולים של ראש ממשלה ושל שר ביטחון, לא במדינת ישראל. מצד שני, גם אתם עשיתם איתם לא מעט עסקים לאורך השנים, והם עודים בזה, גם. יש הבדל שסביב הצבעות מסוימות מצביעים ביחד, יד, זה כמו שאני אגיד, שנגד חוק הלאום הצביעו גם יאיר לפיד וגם אחמד טיבי, אבל כל אחד מסיבותיו. אני לא שם את זה בכפיפה אחת, אני לא חושב שעמדותיהם ביחס למדינת ישראל הם עמדות זהות, אני לא אומר את זה. אז למה לצד השני מותר? יש הבדל בין הצבעות נקודתיות לבין ממשלה שתלויה על קולותיהם. הרי מעולם לא הייתה, לא קמה ממשלה שתלויה על קולותיהם של הרשימה המשותפת. אפילו רבין הקים ממשלה רק לאחר שהיה לו רוב יהודי, הוא צירף את ש"ס, צירף את מרץ, אז שולמית אלוני אמרה, בשביל תהליך השלום אני מוכנה ללבוש טריימל, אמרה ועשתה. אבל זה יהיה תקדים מסוכן, ולכן עטילה, אני מתקשה להאמין שהוא אכן יקרום עור וגידים. 17 במרץ, עוד כמה ימים, משפטו של ראש הממשלה אמור להיפתח, בית המשפט דוחה את הבקשה לדחות. אתה חושב שצריך לדחות את המשפט הזה? תראה, קודם כל, אני הייתי עורך דין פלילי. אני 10 שנים עסקתי במקצוע הזה, הייתי בבתי משפט, הגשתי בקשה לדחייה. אני שואל עכשיו לנוכח ההתפתחויות. אני עונה לך באופן מאוד ברור ומפורט. למעלה, הבוקר הייתי מחקר, כן? למעלה מ-90% מבקשות הדחייה, בדרך כלל מתקבלות, בטח שזה בשלב כל כך ראשוני, הרי אף אחד לא מעלה על דעתו שכבר בדיון ב-17 למרץ יהיה מענה מפורט לכתב האישום. זה בלתי אפשרי, פשוט מבחינת היקפי החומר שעד עכשיו עוד מטפטפים ועוד לא הגיעו כולם. אז אני חושב שהיה צריך להיעתר לבקשת הדחייה, אני חושב שבית המשפט שגה בהקשר הזה, ולו גם למראית עין, כן?
כי יש פה... אז עוד פעם מחפשים אותו? עוד פעם זה עניין... את יודעת מה? זה נראה לא טוב. אם אני אומר לך שלמעלה מ-90% מבקשות הדחייה מתקבלות, ופה זה לא יתקבל. מה, מה אתה? מה הסיבה? מה הסיבה לזה? אנחנו נמצאים בדחייה אחרי דחייה אחרי דחייה. ואני בכלל לא מדבר, ואני בכלל לא מדבר. דחייה בהגשת כתב אישום ודחייה בחסינות. לא, לא. היו המון דחיות פה. זה דחייה, זו דחייה ראשונה. זה הליך מאוד מקובל, בטח במשפט פלילי. זה כולה הקראה, לא? נכון, זה אמור להיות הקראה. יש לדחות את זה. במסגרת ההקראה אתה אמור לתת, במידת האפשר כמובן, מענה מפורט לכתב האישום. זה דבר שעושים אותו אחרי שלומדים את חומר החקירה, אחרי שלומדים איתו, לפעמים אפילו אחרי שבאים בדברים עם הפרקליטות, עם התביעה, אז זה מצייר אותי מאוד שככה היה. טוב, שאלה אחרונה לסיום, אתם מדברים כל הזמן על רוטציה, ועלתה פה אפשרות לממשלת אחדות, אתה סומך על בני גנץ לשים את ההגה בידיים שלו בעת הזו? תראי, מן הסתם אני סומך על בנימין נתניהו, אנחנו אמרנו את זה לכל אורך קמפיין הבחירות, אנחנו חושבים שהוא האדם הנכון להנהיג את מדינת ישראל. אממה, אנחנו מבינים שלא קיבלנו 62 מנדט, או 61 מנדטים, לא קיבלנו רוב, ולכן יש כמה אפשרויות. אני לא יודע לתת לכם את נקודת הסיום של המסע ומתן. לא, אתה לא פוסל עבירות. אבל אני יודע לתת לכם את נקודת התחילה של המסע ומתן, וזה שנתניהו צריך להרכיב את הממשלה. נתניהו צריך להיות ראש הממשלה. האם לכל אורך הארבע שנים, לא לכל הארבע, אני לא מנהל את המסע ומתן. אנחנו מקווים שנתניהו יהיה כמה שיותר ראש ממשלה. אוקיי, השר אוחנה, תודה רבה. תודה לכם. יום טוב.